כמעט כל המשאבים הארציים שהם לא ברמה תחנתית מושקעים כרגע לכיוון המגזר הערבי. תחום האמל"ח, יש עלייה של 22% בכמות התיקים שנפתחו בתחום האמל"ח. מה שיותר מרשים זה לא כמות התיקים שנפתחו, זה כמות כתבי האישום. יש לנו עלייה של 32% בכמות כתבי האישום, שזה כמות מטורפת. אני דרשתי חוק מינימום של שנה בפנים ו-60,000 שקל קנס לכל מי שמחזיק אמל"ח לא חוקי. אנחנו בכיוון הנכון עם נושא החקיקה.